שלומך? בסדר, כפוף ומתקפה. אני מקודם ראיתי את ספיר ואברהם נכנסו, אברהם נתן פה פייט של החיים. ספיר לא מאז. איך היה לכם? אני, היה לי מדהים, אברהם סירק אותו ממש. ואני נתתי בראש, השתדלתי באמת לתת את כל כולי, חוויה יוצאת מן הכלל. בואו נראה באמת כמה אתה מכיר את האורחים שלך, אתה מוכן? יאללה, בואו נדאוג. לפני ספיר, מי הייתה הבסטי של אברהם בבית? סתיו. נילו גונג. איפה גונג? יש גונג, התשובה נכונה, יש גונג? אני אעשה. ואם אין, אז אתה תביא את הפטישתיה, תיתן לו בראש. נילו בגונג. הופה! יפה. בזמן האח, ספיר הסתפרה, ולמי ישבו אותה? או, ל... וואו. מה? תן לו בפטישתיה. רגע. חמש, ארבע. תזכרת, תשבור את זה. למי ישבו אותה? לבחורה יפה. תן לו בפטישתיה דחוף אבל. לאליקו. ישבו אותך לאליקו? אוקיי, אליקו זה גם סוג של בחורה יפה. נכון, לגמרי. מה הכינוי של ספיר לאברהם? בוז'י. היא אמרה פה איזה 10 פעם. אברהם, אתה תשבור לו את הגב. מתי אברהם הציע לספיר נישואים? לא מזמן, במושב... לא אלומים, מושב שדומה לאלומים. קרוב. אמונים. אמונים, במושב אמונים, כי זה חשוב לו האמונה והאמון. מי לא בגון, אבל אני התכוונתי יותר לאיזה יום. זה היה יום מיוחד כזה. יום שלישי בשבוע. האמת שזה באמת היה יום שלישי. זה היה ביום אהבה. אלוהים. מי ניצח בעונה שלהם? יובל מטו. עונה אוחד, גם בקרח הוא לא... למה ספיר נכנסה לבית האח? כדי להחזיר חובות של מיליון שקל. או לפחות זה מה שעושה. ולהשלים עם אח שלה. נכון. יפה מאוד, נילו בגונג. איפה הם גרים? בבאר שבע. הוא יודע, נשמות, הרימו לו. כמה זוגות יצאו מבית האח מהעונה הזאת, כולל מי שכבר נכנס כזוג? ספיר ואברהם, יצא שניר ושי חי. שי חי, ענה לשי חי. שי חי? כן, שי חי. שי חי? אני בקרח, אני לא יודע, מוח כפוף. שיילי, וזהו, שני זוגות, שתי זוגות. לא, ממש לא. היה זוג שעשה קעקוע של תות, נפרד אחרי שבוע. בסדר, נו. רועי ולין אלפי. ועוד זוג נורא נורא יפה ופוטוגני. שהיה בתוך הזה? כן, הם נכנסו באמת כזוג, הם נכנס באמצע העונה. מודי, ממש לא צפית בעונה. ממש לא. אלק מכיר את האורחים שלו. מי? ניקי ואורי, ברור. זה אני לא זוכר. נכון, ניקי ואורי, נכון, הבלונדה. הבלונדה הזאת ואורי, נכון. טוב, נראה לי שהוא ככה הצליח, לא? מה אתה אומר? יכול להיות שהקרח עשה לו קצת... ניתן תירוץ לקרח. מבחינתי היית מעולה. מבחינתי הוא היה מעולה. תשמעי, טוב, אז רודי מכיר את האורחים שלו, עשי כיף לנו. טוב. גם בתוך הקרח. טוב, שוער. שוער.